כל מה שיש לך? את חושבת שאת יכולה לנצח? הכוחות של גנרל זש נוחתים ברגעים אלו ממש במדבריות של טרוגדור. הם רק מחכים לפקודתי בשביל להשמיד את בסיס המורדים האחרון שלכם. אין שום דבר שאת יכולה לעשות בשביל לעצור אותי. אני יכולה להרוג אותך! את יכולה לנסות. זהו? אין לזה סוף. כן, אני לא בטוחה איך לסיים את זה. זאת אומרת, תרגיע אותו. דם, אלימות, זה מה שהקוראים אוהבים היום, את יודעת את זה. אבל כל הספרים שלי נגמרים ככה. דורית, תסיימי את זה עד מחר. את לא עומדת בדדליין, ואת כבר שבועיים עובדת על הספר הזה. הלו. כן. כן, ברור. אני אגיד לך למה. תודה דורית, זה הכל. בגלל הצרפתים האלה והחגים הלאומיים שלהם, אני אומר לך... זה מה שמושך אמר לך? הבוס שלי בחיים לא מדבר עליי ככה. אני לא מבינה למה הוא כל כך קשה איתו. שכבתי אותו? פתאום. אולי זאת הבעיה. פיתח עם השטויות שלך. אני חייבת. זין? לא. השראה. זאת הבעיה שלך. אז מה דעתך על שני החמודים האלה שם? מה את עושה? אחת מהן ממש דומה לדמות שאני כותבת עכשיו בספר. יופי, אז אולי הוא יהיה ההשראה שלך. היי. אהלן. אהלן. אתם באות לפה הרבה? כשאנחנו מחפשות זיון. בסדר, גם הוא תמיד מביך אותי ליד האנשים. שתדעי לך שיש לו כזה צינון. רוצים להצטרף אלינו? בבקשה. כן, בטח. כדי טובה בזה. אבל אני אפילו לא מכירה אותך. מה את רוצה לדעת? איך קוראים לך? אבי. אבי מה? רון. ומה אתה עושה בחיים? אני מופיע בתוכנית ריאליטי. באמת? איזה באיזה ערוץ? המרוץ הטריליון, ערוץ 99. רגע, זה לא ערוץ הכנסת? היה אדיר. כן, הוא רק הלך מוקדם, אבל בסדר, הוא בטח מהיר לעבודה. הוא השאיר מספר טלפון? לא. זהו. בסדר, אני כבר אמצא אותו. אז את יודעת לפחות איך קוראים לו? אבי רון. אבי רון. ערוץ 99. זה באמת היה ערוץ הכנסת. איך אני הייתי תמימה כל כך? וזו גם הכוס האהובה עליי. אין שום דבר שאת יכולה לעשות בשביל לעצור אותי. אני יכולה להרוג אותך! את יכולה לנסות. חושבת שתצליחי להיפטר ממני? כמו שנפטרת מכל הקודמים? היקום יהיה מקום טוב יותר
בלי יצורים בוגדניים שכמוך. יודעת מה הבעיה שלך? את לוקחת את זה יותר מדי אישי. איך ציפית שאני אקח את זה? יש עוד הרבה כמוני. גם אם תיפטרי ממני, יבואו עוד אחריי. אבל יאללה, אחת פחות. אתה נתת תקווה חדשה לעתיד טוב יותר. אבל אתה לא יותר טוב מכל השאר. פעם לא אמרתי שאני מושלם. נתתי לך כמה רגעים יפים. לא יכולה ליהנות מזה? נקמה לא תביא אותך לשום מקום. פשוט תחתכי את זה כאן! הוא צדק. אני לא צריכה לתת לדברים כאלה להשפיע עליי. חרות כמוך תמיד יבואו. אבל אני לא צריכה להתעסק בזה כל הזמן. אני צריכה לדעת לחתוך ולהמשיך הלאה. תודה שעזרת לי להבין את זה. וואו, אלימות, רגש. איך עשית את זה? זה סוף. טוב, הייתה לי השראה. Happy piano, I'm a happy piano.